אני משחקת את סנדרה, אשתו של עמי שלוש, שמשחק אותו יפתח קליין. סנדרה היא בעצם שוטרת בחופשת לידה, מאוד אמביציוזית, היא הייתה במחלק הנוער. היא נורא נורא מתגעגעת לכל האקשן שהיה לה, והיא בעצם רואה שעל עמי עובר משהו מאוד אינטנסיבי, והיא מבינה שקורים המון דברים והיא לא חלק מהם. מה בדיוק אתה מחפש? אני לא בדיוק יודע. מערכת היחסים בין עמי לסנדרה היא, בוא נגיד, לא הכי בריאה. זה מין קשר מאוד מאוד מוזר, מאוד מתסכל. עמי לא ממש רואה אותה, והיא כזה מעריצה אותו, היא נורא תופסת ממנו. עמי הוא בכלל לא רואה כמעט את מי שמסביבו. הוא רואה אותם כשהם משרתים את מה שהוא צריך. מעבר לזה, אין לו שום קשר, שום יחס. אני משחק סצנות שלמות בלי כמעט להסתכל על הפרטנרים. אף פעם לא היה לי דבר כזה. תגידי, לא הייתה לך איזה חברה מהשירות למען הילד? הייתה, מתה מסרטן, אנחנו רבנו כי אתה לא רצית לבוא להלוויה שלה. אבל הוא גם לא רואה את עצמו, עמי, מהבחינה הזאת. הוא אדם שלא זקוק לשום דבר בשביל עצמו. טוב. לא משנה. לעמי בעצם יש שתי בנות. אחת בת מנישואיו הקודמים. הוא גידל אותה לבד כי אמא שלה נהרגה. אי אפשר לקרוא לזה גידל אותה, היא פשוט הייתה שם. אבל הוא היה מרוכז בעבודה כמו שהוא תמיד. בעצם הזניח אותה מאוד והיא גדלה להיות אדם מאוד מאוד מוזנח. יש לך מספיק סיבות להרגיש שם גם בלי קשר אליה. ויש לו תינוקת שהוא לא מרים אותה על הידיים אף פעם. אבא כזה כמו עמי, אני לא מאחל לאף אישה. היא נכנסת ממקום כזה מעריץ ושהוא ישתנה ויפתח ויתרכך, אבל הוא רק הולך ומתרחק ממנה עם הזמן, והיא מבינה שהזוגיות הזאת היא ממש כלא, שהיא לבד. ילדים ביער, סדרה חדשה, 5:50 ב-10, ב-YES Action וב-YES VOD.